היום מסתיים ביקורו של ראש הממשלה נתניהו בהודו, והיום האחרון של המסע הוקדש לאימפריית הקולנוע ההודית בוליווד, וגם לביקור מרגש בבית חב"ד במומבאי עם הילד מוישי, ששכל את הוריו בפיגוע שם. הנה הדיווח של שמעון ריקלין. לילה טוב, אנחנו יוצאים עכשיו מאירוע מרשים וחגיגי בבוליווד, אותם כוכבי סרטים ובימאים של הודו שמוכרים סרטים במיליארדים. בעצם היה פה אירוע שיווקי כאשר ראש הממשלה מבקש מהם לבוא ולהשקיע בישראל, והוא מבטיח אפילו לתת להם מענק אם הם יגיעו לשם. היה גם אירוע תרבותי מסביב, היה כיבוד, היה נחמד מאוד. זה היה פן של סוף הסיור בהודו. אבל לפני זה, באווירה הרבה יותר רצינית, היינו היום בבית חב"ד, במקום שבו היה הפיגוע הנורא עם מוישי, שהוריו נרצחו שם. היה מאוד מרגש לראות את המקום, את הקירות נקובי הכדורים, את החור שה-RPG עשה, את המקום שבו האמא מראה את קצב הגדילה של מוישי. היה עצוב מאוד, ונקווה לימים יותר טובים. אמא צבעה את החדר בצבעים נעימים, ארץ ושמיים. היא החזירה בי את אותיות העמק והקדושות מאז שנולדתי. הנה המיטה שלי, והנה קו המדידה שלי. בואו ונראה לכמה הגעתי. כמה אתה מושל? 11 וחודשיים. ובאווירה העצובה הזאת, אני רוצה לסיים את הסיור שלנו פה בהודו ולומר שבסך הכל היה סיור מוצלח, מרשים, שיביא מיליארדים למשק הישראלי. אנחנו עוד מספר שעות נארוז ונצא בדרך חזרה למדינה האהובה שלנו, מדינת ישראל. אז עד כאן, שמעון ריקלין, ערוץ 20, מומבאי, להתראות בארץ. שי שמשון, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. בוא נדבר קצת על תעשיית בוליווד. כמה ערוצים הודים אתה מייצג בישראל? בישראל 4 ערוצים, 3 ערוצים בהוט וערוץ 1 ב-YES, וברחבי עולם 16 בסך הכל ערוצים הודים. אני חושב ששינינו את החברה שלי, שינתה את התעשייה של הבוליווד ברחבי העולם. אנחנו עושים לזה בערך 12 שפות שבוליווד לא ידע, אם זה רוסית ועברית כמובן, ורומנית ופולנית. אתה בעצם קניין מאוד גדול של התעשייה הזאת מחוץ להודו, נכון? אני הקניין הכי גדול של התוכן ההודי מחוץ להודו. גם בזה יש לנו סיים ישראלים, אתה אומר? יש לנו סיים ישראלים, כן. טוב, בוא נדבר קצת על התעשייה הזאת, שאתה יודע, אני קורא את המספרים היום, אנחנו תכף נראה אותם, בחלק מהמספרים זה יותר גדול מהוליווד. אכן, התעשייה הזו מייצרת 1,000 סרטים בשנה, ממוצע של 3 סרטים ביום, סרטים ההודים עושים בבוקס אופיס, קלקשן של 100 מיליון דולר בסוף שבוע אחד, לאחרונה סרט שהופץ, סרט הודי שהופץ בסין, עשה 200 מיליון דולר בוקס אופיס בקולנוע. אז התעשייה הזו בפריחה, השחקנים האלה מרוויחים מיליוני דולרים, ממש מיליוני דולרים, והליל הגדול, ביבי פגש אותו, ראש הממשלה שלנו פגש לראשונה, כוכב הודי בסדר גודל של האפיפיור. עמית אבצ'ן, איך אפשר? כאילו, אתה יודע, אני ראיתי את זה היום, אני כולי התרגשתי, זה כילד שאתה רואה סרטים הודים, אתה גדל על זה. זה אכן חלום שהתגשם, ראש ממשלה מישראל. זה מעמוד הפייסבוק של ראש הממשלה, התמונה הזאת, כן. כן, גם אני קיבלתי המון תמונות והמון תגובות. עמית אבצ'ן בדרך כלל נפגש גם ביל קלינטון שנחת בהודו, הדבר הראשון שהוא ביקש זה לפגוש את עמית אבצ'ן. עמית אבצ'ן הוא כמו אפיפיור, כל יום ראשון הוא יוצא, מאות אלפי מעריצים מגיעים מסביב לבית שלו, הוא מנופף להם מהחלון. דרך אגב, יש לו את המעריצים הכי גדולים מהארץ. יש לו המון מעריצים, קהל מעריצים בארץ. שי, יש משהו שאנחנו יכולים להפיק כתועלת כלכלית מתעשיית הסרטים הזאת של בוליווד כאן בארץ? כי אנחנו יודעים שהביקור הזה של ראש הממשלה פתח הרבה הזדמנויות כלכליות בתחומים שונים, אני שואלים גם בתחום הזה. אני אכן חושב שיש הרבה, זה יביא המון תיירים, אם הראש הממשלה שלנו ביבי יצליח להביא את עמית אבצ'ן לארץ, יגיעו לכאן מיליוני הודים. לתיירות זה יכול להועיל מאוד, ולתעשייה, אני חושב שיש לתעשייה ההודית הרבה מה לתת לתעשייה שלנו בארץ, ויש המון איפה לצלם בארץ, למרות שהמון שנים ניסיתי להביא את התעשייה לצילום בארץ, אבל היה איזה חסם ממדינות ערב שתמיד נמנעו או מנעו מהתעשייה ההודית להגיע לישראל. אבל אני חושב שברגע שראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי, הגיע לביקור בארץ, אני חושב שזה פתח את זה, וביבי עשה מהלך גאוני בעיניי, שהלך ועשה שלום בוליווד. יש לנו ערוצים שנקראים הוט בוליווד או יס בוליווד, אבל ביבי עשה ערב שנקרא שלום בוליווד, והוא שינה את התעשייה בהודו ונתן לנו הכרה, מאוד מכירים ומאוד מעריכים את הישראלים בהודו, מאוד אוהבים את היהודים בהודו. שי שמשון, תודה רבה שבאת אלינו, והענקת לנו הצצה לבוליווד, תודה רבה לך.